גם איזה בחורה. רגע, עם חיוך או בלי חיוך? בחורה כזאת יפה, רזה. זה מה שחשוב לך, שתהיה יפה ורזה? לי, בטח, ברור. לא יודעת, כי מתי שתבין את הרמז שזה לא. בעליך המושלם לא רצה אישה עם אלצהיימר ואדם! למי יש אלצהיימר? אתה בחיים לא תמצא מישהי דרך זה שתהיה תקוע לבחורה הזאת. למי יש אלצהיימר? כשאתה תמצא את הבחורה הנכונה, זה יקרה וזה יהיה שונה. אתה פשוט חייב להתקדם. למה, הייתי יכולה להבטיח לי שאני אמצא מישהי?